אהבת עליו? אהבתי עליו, אני אגיד לך למה. כי באמת ראינו מודלי תמונה עד עכשיו, כל פעם יש איזשהו שיפור, תמונה יותר יפה, אבל תמיד רצינו גם לנסות לשלב טקסט, אוקיי? לכתוב כל מיני דברים, ותמיד שהיינו נותנים לו טקסטים, אז באנגלית הוא היה עושה לך עבודה מסוימת חלקית, הוא היה מצליח חלק, ובעברית לא היה שום סיכוי. היה נותן בדיוק שילוב של כל מיני אותיות, ולא היה שום סיכוי פשוט. וזה פייסבוק שלי, באמת יש פה עולם שלם. עכשיו, מעבר לזה שגם באמת מבחינה טכנולוגית יש פה רזולוציה ואיכות מאוד מאוד, ברמה מאוד מאוד גבוהה, שלא ראינו עד עכשיו. יש פה עכשיו, זה מרגיש כמו איזשהו חוקר, שיש לו איזשהו ידע, שהוא מתכנן קודם כל את המשימה לפני שהוא יוצא לפעולה, זאת אומרת, מעבר למודל תמונה. ביקשתי ממנו שיכין לי איזושהי פרסומת לקורס AI שאני פותחת, והוא פשוט עשה את עבודת הקופי-רייטינג לבד, חשב על הכל, עיצב. עכשיו, גם עוד דבר שאני מאוד אוהבת לעשות עם הצ'טבוטים, עם ה-AI, יש אופציה לראות איך הם חושבים. אני פותחת ואני רואה איך הוא חושב, את רואה את כל התהליך תכנון שלו, זה הרבה מעבר למודל תמונה. וואו, איזה עצלנים אנחנו הולכים להיות, באמת.